אומר שלמה המלך, מתהלך בתומו, מישהו תם עם השם, שלם, הולך בשלמות עם השם, לא תמים, כזה תמים, לא נאיבי, הולך בתומו, בשלמות עם השם, צדיק, אשרי בניו אחריו, וכי כל מישהו צדיק, בניו אחריו צדיקים דווקא? לא. אז למה אומר שלמה המלך, אשרי בניו אחריו? מסביר רבי חיים מוולוז'ין, זכר צדיק לברוכה, כך. כי כמה מידות שהצדיק טרח ויגע להשיגם לבניו אחריו, המה כטבע מוטבע, ובקצת יגיעה יגיעו לזה. מה הוא אומר? יכול להיות שבן אדם יקיים תורה ומצוות, אבל אם הוא לא תיקן את המידות, אז הוא יכול להתנהג כמו בעל חי, בעל חי שמקיים מצוות. זאת אומרת, לעבוד על המידות, זה צדיקים תורחים ויגיעים הרבה. החפץ חיים מאריך ימים מאוד. הוא אמר שבמשך כל ימיו הוא הצליח לתקן 3.5 מידות. אז צדיק שטרח ויגע להשיג את המידות האלה, לבניו אחריו המה כטבע מוטבע, ובקצת יגיעה יגיעו לזה. מה הפלוס של אשרי בניו אחריו של הצדיק? כיוון שהם חיו עם אבא כזה, והם ראו את כל המלחמות שלו לתקן את עצמו והכל, אפילו שהם לא כאלה, הם ביחס לאחרים, ביגיעה קלה יוכלו להשיג את מידותיו של האבא. לדוגמה, יש בית של הכנסת אורחים, האמא והאבא נדיבים, כל מי שבא נותנים, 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 נותנים. לילד כזה שגדל בבית כזה, קל להיות יותר לארג', יותר זה, זה מוטבע אצלו, הוא חונך ככה בבית. בית שכולם מדברים בשקט, מה שלומך, מה שלומך? קשה מאוד שיהיה אחד שיצעק. זאת אומרת, אם זה ככה הולך, יותר קל לילדים.